בסטון מקבל חסימה של 2, שרס הולך ל3, וזה טוב. ותשים לב מה היכולת המצוינת של מכבי תל אביב בפתיחה עם יתרון 9, בורשטיין. רוציץ' מנסה לסדר לו את החדירה. שרס הולך ל3, וזה טוב. הגיע הזמן ששרס ישפר את האחוזים שלו ל3, הוא עומד על 31 לעונה. פנתנייקוס בינתיים עם 4 מ-10 מטווח השתיים, ומכבי פיני היה צועק עליו, ואתה רואה את פיני הולך לדייוויד בלאט ומחייך כי... מכבי יודעת, כבר יש לה ניסיון ממשחקים אחרים שהפרשים גדולים יכולים להצטמצם, אבל את שרס זה לא מעניין, הוא קובר עוד שלשה, עולה ל4 מ-5, פארקר רוצה את שרס, פנוי ל3, שרס לוקח את הזריקה וזה מצוין. יום ענק בינתיים של שרס עם 5 מ-7 מחוץ לקשת, עם 14 נקודות. מכבי ביתרון 11, פארקר, רויצ'יץ', שוב שרס, ושוב זה בפנים. אנחנו היינו רוצים לראות את הספסל של מכבי קופץ אחרי השלשה הזאת, ותאמינו לי הוא קפץ. חבר'ה המקומיים נתנו לנו את זוג הימים, ו6 מכבי, עוד מילה אחת שלך אלי. והתקווה, הנה המאמן הכדורגל ששורד פה די יפה בינתיים, יצחק שום, אבל התקווה זה שמחצית השנייה בסטון יחזור לעצמו עכשיו כשהוא שוב על הפרקט. יאציק אביציוס ממשיך ביום הגדול שלו מחוץ לקשת, ויש לו 7 מ-9. אנחנו ב-22 הפרש, שרס. צעדים וסד. אתה בטוח? צסקה עם 8-2, ברצלונה עם 8-2, פילזן עם 8-2, גם מכבי הערב, אם לא יקרה לה, מקדונלד יחשב 91-84 נשיקות בין מקדונלד לבין פיני גרשון. מכבי תל אביב עם 5 ניצחונות חוץ בצד הפסד אחד, ואתה יודע מה?